ריבאונד של ג'קלוטון בראון, עכשיו פלדי פנוי ומאושר, ככה הוא לא מחליט, תראה פה את הקואן קוף, הוא נמצא כבר בצד השני של המגרש, לאט. לגולן גוטה בן גול, לאט ב-3, לא נכנס, כן נכנס, כן, הוא נתן לדקואן קוף, ולמה שם הוא נשאר שום דבר, לוי בפינה לשלשה, עשר. זה משחק שבקלות יכול גם פתאום להתאפר. ירושלים צריכה קצת להרים את רמת האקטיביות כדי לתפוס מרחק. עכשיו ברטימור. זה מחוץ לקשר, זה יקלע ברטימור. זה שהוא איש מקצוע. מספיק טוב כאן, אבל כשלא מפעילים עליו לחץ, שני ביצועים לא רעים בכלל. טוב, בראון, מנצל את החילוף האציל הזה של ג'ף וויטי. רגע, הוא נמצא אחד עשרה בדיוק. קובי בראון, קדימה, ולדין עוד מבט טוב, אז עכשיו וויטי שמע להצחה ויצא בכל הכוח את ג'קובי בראון. נסנה לא תהיה עם המחצית הכי גרועה של העונה, עברה 31 הנקודות נגד מכבי תל אביב. בריימו, הנה השלכות מתחילות מפה לירושלים. נכנס, 3-14 מחוץ הכנסת של נס ציונה עד כה. עכשיו ולדין תולש את זה, מוציא לבראון, הוא פנוי כל כך. תשמע, אני ראיתי בטוויטר לוי, נימד את תומאס, עוד מסירה החוצה לג'קובן בראון, כדורסל משלם של הפועל ירושלים, אמיר בלאט, לברטימור, מסיר את זה לבלאט, הוא פנוי כל כך, הוא גם נקלע. אז ירושלים כבר מעל 50% מחוץ הקשר, 11-21, קנים עשו עבירות בנס ציונה, אתה מסתכל, זה גוט, טוקוטו ולימונן, כל השאר לא עשו עבירות. עכשיו, בלאט מרחוב, מפציץ שלושה שלישית, סולימן בריימו חוזר על חשבונו של זן מנזון, שלווין מק, קחת את השלושה וגם יקלע. טוב, ציפייה שאני אתן לך דברי פרשנות, הרמה. אני לא יודע להסביר את מה שאני לא מבין. אני רק מתאר. הנה מק גולה השלושה, עוד אחת. רוזנבאום, קריס סמית, מוותר על השלושה, מקבל את זה חזרה, ייקח את השלושה, גם הוא גולה. גם עכשיו הירידה להגנה, הצלה, וזה יהיה רוזנבאום שמקפיץ פה את הארנה. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל